すいません。הוא לא אוהב את שמקליטים אותו. מה זה תאזין? אתה יודע מה זה מצלמה? מה זה? מה זה? פוסטו. אתה צריך לסגור ואז להוציא אותו. פוסטו. מה זה? נפעל. אל תהרוג אותו. פחד. למה הוא מתעטש? הוא מפחד פחד מוות ממנו. הוא עושה הכל בכאילו. כמו איזה WWF. הרגת אותו, טז. חזי, הוא לא מצליח להתעורר. כן. הוא מפחד. זהו, הרגת אותו, ניצחון. טז, ניצחת. טזי, ניצחת.